אני דינה, מורה לתנך ותרבות ישראל, בתיכון הרטוב בקיבוץ אורה. בחרתי לספר לכם היום על פריט שמצאתי בחיפושים שלי בספרייה הלאומית, כשחיפשתי פריט בנושא חג הסוכות. התמונה הזאת מפתיעה, הגגות בתמונה מורמים למעלה. כששאלתי את עצמי למה הגגות מורמים, מצאתי את התשובה בכיתוב. בכיתוב של הגלויה כתוב שהיא משנת 1916, מהעיר איבנובה ברוסיה, ושמדובר בחג הסוכות. למה להרים גגות בחג הסוכות? התשובה כנראה מסתתרת במשמעות של הסוכה. חז"ל הסבירו שמה שהופך מבנה כלשהו, בין אם הוא ארעי ובין אם הוא קבוע, לסוכה, זה הסכך. העובדה שהגג של המבנה עשוי מאיזשהו חומר מהטבע, מהצומח, ושדרכו אפשר לראות את הכוכבים בשעת הלילה. אפשר לשער שהסיבה שתושבי איבנובה בחרו להקים את הסוכות שלהם בתוך הבתים היא מזג האוויר הסוער. יכול להיות שהחורף הרתיע את האנשים, הם לא רצו לשבת בחוץ, בקור, ברוח ובגשם, והם בחרו להקים את הסוכות בתוך הבית. אפשרות אחרת היא לקבל תשובה מהתאריך שנקוב על גבי הגלויה. תקופה שבה יכול להיות שיהודי שחי באותה עיר פחד לצאת החוצה ולקיים את היהדות שלו באופן פומבי, והעדיף לקיים אותה בתוך הבית שבו הוא מוגן. המפגש עם פריט מקור כזה יכול להעלות בתלמידים המון המון שאלות. איך אפשר לחגוג את חג הסוכות במזג אוויר כל כך חורפי? איך זה בכלל לחגוג את חג הסוכות באוכלוסייה עוינת? נראה לי כדאי בשיעור מהסוג הזה לדבר על ההבדלים בין הסוכות כאן ועכשיו לבין הסוכות לפני 100 שנה. אפשר בהקשר הזה לראות איך התלמידים מתעוררים לחשוב על שאלות שהם לא חשבו עליהם קודם. השימוש בפרטי המקור מאפשר לתלמידים לפתח פרספקטיבה לגבי החיים שלהם עצמם על ידי התבוננות במציאות שהם לא הכירו ולא דמיינו שקיימת בזמנים ובמקומות אחרים.